עלינו על משהו, אם לוקחים מילים בעברית, מוסיפים להם טוס-לוס, נהיה יוונית, מחרטטים אותנו, הנה מה עשינו, זה פה לא? בואו נראה אם זה כאן, הכנו פה משהו מיוחד, גנבנו את התפריט מלמטה. מסכן ההוא עכשיו כל אחד, כמה קפה, כמה ביסלי, אין לו את זה. אמרנו לקחנו את התפריט, אמרנו בואו נוסיף לזה טוס-לוס, זה יצא יוונית. יש? היידה איזקי סחרטטיטיס, תן לנו ביוונית. דוס קייטרינוס, במרכז העניינימוס, הפוך קטנוס, 14 שקלימוס, גנבימוס. אספרסוס קצר, 8 שקלימוס, אמריקנוס, 10, טסוס, 10, מים וטיון, גנבימוס, לא מתביישימוס. ריבושוס. היידה, סופוס חמוס, נס קפסוס, קולה זירוס, טייסוס, קולסוס, 10 שקלימוס, נסטוס, פרייסוס, איזוס, אסוס. וחטטימוס, גרומבימוס, מחילימוס. במבוס, שבעה שקלימוס, תתביישו לו. מאיפה המצאתם מחילימוס, גנבימוס, נטוס, מספיקטוס, 5 שקלימוס. פוקורונוס, פגרס, חמוס. קריחוס, איכסוס, לא קולה אצלם, בטח מיובשו של כל השבתוס. תתביישו לכם, כבר נפשוס. היידה. כמה יוקר, כמה יוקר. איזה יוקר. כמה יוקר. יוקר המקיין, כמה יוקר, כמה יוקר, כמה יוקר, יוקר המקיין. עזוב תעזוב! גנבים עושים פיישולות, למה גנבים אותם בכל מקום עושים? כי חנתם נימוס. תלך למקדול המסוס, תקנה חפסוס בחמישה שקלים עוס. עשרה שקלים עוס, על מה אתה חוטיף כאורדוקסוס, חבבים עוס. היי דקה!